שלום לכולם, משה דיאלקטיק יזראלי, היום אני רוצה לחלוק איתכם כתבה ממגזין רכב חשמלי איבי, ניתן קרדיט לאביעד רייס, או אביעד, אני לא יודע, נגיד אביעד. אני אגיד לכם, לפני שאני אקריא לכם את הכתבה, פשוט הראש שלי מסתובב מכל הדגמים. שיוצאים מבית מסין. עכשיו, אנחנו נדבר היום על לינק אנד קו, לינק אנד קו, זה חברה של ג'ילי, אוקיי, לינק זה קיצור ללינקולן. עשינו, עשינו עליה סרטון עצום על דגם אחר, בשבוע שעבר, אני אעשה לכם קישור, לינק אנד קו מציגה שני דגמים חשמליים ראשונים. אוקיי? Okay? אז ליין äh, הדגמים äh, של המותג, שכלל עד כה את הלינקד קו 01 פלאגין hybrid, מתרחב בש... בשני דגמים נוספים, סדן חשמלי וערך פנאי קומפקטי חשמלי בממדים דומים לאלה של, הז... של הזיקר איקס. שאנחנו עשינו עליו מספר סרטונים, אחד המתחרים העיקריים שלו, אוקיי? אז בואו נראה, בוא נראה מה הם נותנים לנו. אז מותג לינק אנד קו, לינק אנד קו, הוקם ב-2016 כמיזם משותף לקבוצת הרכב של ג'ילי וקבוצת הרכב של וולבו. עכשיו, כמו שאתם יודעים, ג'ילי זה קונגלומרט עצום, שיש מתחתיו את וולבו, זיקר וכל אלה, אוקיי? Uh, עד עתה החברה הסתפקה בסגמנט הפלאגין הייברד ונמנעה מלהיכנס לזירה החשמלית הטהורה ושיווקה מספר דגמי פלאגין הייברד. נכון להיום המותג משווק בישראל פלאגין uh, נכון הייברד לינקד קו 0 רכב פנאי קומפקטי שנמכר בישראל מאז 2023 במחיר של 242,900. זה מאוד יקר, אני אוהב את זה, וחולק לא מעט רכיבים, כולל אלמנטים של מהעיצוב החיצוני, האם אחיו הוולבו XC40, אני מכיר את הרכב הזה מצוין. Uh, צמד הדגמים החשמליים הראשונים של מותג הסיני שוודי, וולו <laughs> היה שוודי פעם, לינקנקו Z02, זה הרכב, ולינקנקו Z02, Z02, Z02 נכון, מהווים את הכניסה של המותג uh, הצעיר לענף הרכב החשמלי, שזה תמיד תמיד טוב. שני הדגמים, שני הדגמים החשמליים החדשים מציגים uh, uh, את הדור השני של שפת העיצוב, ואם גם לכם כמו לנו זה מרגיש כאילו שמזכירים את הדגלים החשמליים של מותם זיקר, זה נכון, זה כי הם באמת דומים גם לזיקר. כמו ליקנד קו, פועלת תחת קבוצת הרכב של ג'ילי. אמרנו את זה, וגם הדגמים בחשמליים של לינקד קו, כמו הדגמים בחשמליים של זיקר, נשענים על אותה, על אותה פלטפורמה, שזה תמיד רעיון מצוין. הלינקד קו Z01, כמו זיקר 001, נשען על פלטפורמה של ה-SEA, דיברנו על זה המון, של... והלינקד קו Z02, כמו זיקר X, נשען על פלטפורמה CEM, סורי, S E... -A. A2, שתיהן מבית ג'ילין, התמונה של הלינקן אנקו, נראה מאוד אווירודינמי, נראה מאוד מוכר, אוקיי? Okay? שזה תמיד, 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 תמיד רעיון טוב. עכשיו, הפסקה הזאת היא הכי מעניינת אותי. ה-Z01 הוא רכב סדן חשמלי, אוקיי? Okay? הדגם החשמלי הראשון של מותג לינקן אנקו, והוא מיועד להתחרות בדגמים כמו זיקר 001, אקספאנק פי 7 או טסלה מודל 3. כולם מתחרים בכולם. הלינקד קו code Z01 ישווק בסין בחמש גרסאות/ סלש, רמות גימור. שלוש מהן נשענות על פלטפורמה SEA, כמו שאמרנו, בארכיטקטורה של 400 וולט, ושתיים מהן נשענות על פלטפורמה SEA בארכיטקטורה של 800 וולט. אם, אם אתם לא יודעים מה זה, יש את הארכיטקטור של 800 זוועות, קודם כל זה פחות כבלים, אה, אה, הרכיב הוא יותר קל, וזה מאפשר את הטעינה המהירה של, אה, 300, אה, של 400, 500, 600 או 670 אפילו אה, אה, קילוואט של טעינה מהירה. עכשיו, זה, אין לזה שום רלוונטיות לישראל או לאירופה, כי זה רק בסין, המטענים המהירים האלה. אבל אני מקווה שזה יגיע, כי זה מקצר את זמן הטעינה בצורה מטורפת. אוקיי, הארבע וחמשת הגרסאות שלו מגיעות עם מנוע חשמלי יחיד, אה, ואחת אה, עם שני מנועים חשמליים, עם הספק של החל מ... 268 כוחות סוס ועד הספק של יותר מ-770 כוחות סוס זה מטורף בגרסת הנאה הכפולה הבכירה. גרסה אחת מתוכן מגיעה עם סוללה בנפח של 71 קוטש שזה טוב מאוד שמייצרת טווח נסיעה של 602 קילומטר. אני מאמין שזה התקינה הסינית ובעולם האמיתי זה 450 קילומטר. והגרסאות הנותרות מגיעות עם סוללה גדולה יותר בנפח של 95 קילופ... קוטש שמייצרת טווח נסיעה במרבי של 806 קילומטר. זה גם התקינה הסינית, 650 אני אומר, בדווח האמיתי, שזה מגניב, 400 מייל, זה, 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 זה עולם אחר. דווחי הניסה של לינק קום, Z01 נמדדו בתקינה של ה-CLTC, כמו שאמרתי, הסיני, זה בטוח, שנחשב למדויק פחות, no kidding, מה-WLTP האירופאי. שזה, שהוא גם נדיב, והתקן ה-EPA האמריקאי, שהוא הכי מדויק. אני תמיד אומר לכם, אם יש רכב בארץ שאתם רוצים לקנות, והוא מיוצר, והוא מיוצר או נמכר בארצות הברית, תסתכלו על התקינה האמריקאית, כי היא הכי מדויקת. כך שאנחנו מארחים שהטווח נסיעה בפועל, 440 קילומטר ו-590 קילומטר, כמו שאני הערכתי בהתחלה. בסיס הגלגלים של הלינקד קו, Z01, נמתח לקצת יותר משלושה מטרים, זה טוב, והמחירים מתחילים ב-28 אלף דולר לגרסת הבסיס, ו-43 אלף דולר לגרסת ההנאה הכפולה, זה הכל מחירים בסין, אוקיי? הלינקד קו Z02 הוא אוכל פנאי חשמלי, חשמלי קומפקטי, הדגם החשמלי, הדגם החשמלי השני של מותג ליקנד קו והוא מיועד להתח... להתחרות בדגמים כמו זיקר X, סמארט האשטאק 3, עשינו עליו גם סרטון, ג'יפ אבינג'ר החשמלי ועוד, הליקנד קו Z02 יושק יושק, יוצג רשמית בפעם הראשונה בתוארכת הרכיב של בפריס הבאה עלינו לטובה, oh, או אולי נלך לשם. והפרטים שפורסמו עליו עדיין די דלים. ומלבד העובדה שיש גרסה אחת עם מנוע חשמלי יחיד בהספק של 335 כוחות סוס ובסיס גלגלים של מטר מ. אנחנו לא יודעים לספר עליו יותר מדי. אז כמובן שאני אמשיך אה, אה, לעקוב אחרי הסיפור הזה, הלינקנד קו Z02 מיועד לש... ל... לשיווק באירופה, ואני בטוח שהוא יגיע אה, לישראל. זה, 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 זה Very nice car מבית ג'ילי. ג'ילי אלופים אלופים אלופים. אוקיי נמשיך לעקוב זה מאוד מאוד מעניין תודה שצפיתם ויש לכם עוד אופציה עכשיו